המלאכית. ויש לנו כאן, בואי גש וקשיב, אילנה. אילנה, קשיב קדימה. אילנה התחפשה זה לפני הפלאפל הזה. להיפופוטם, יודעו עבוד, איזה היפופוטם נחמד. מי שחושב שההיפופוטם צריך לעלות להגבר כפיים? אוקיי, תודה רבה להיפופוטם. את רק מחזיקה את ההיפופוטם. חברים, תוהרת לכתר, ויודעו רבותיי. אני רוצה לקבל את... סן. איך? הדסה התחפשה לסל מחזור, איפה הכפיים? הדסה, את יכולה לרשום את עצמך כמועמדת חזקה מאוד לחמישיית הגמר. והבא בתור. התחפשתי לשטן מאוד מאוד צעיר. שטן מאוד צעיר? צעיר. בואי תתקדמי, איך השם? איפה מחיאות הכפיים לעדן? תודה על השטן. צמרת. צמרת התחפשה ל... איזה השקעה עם ההצעה.